כאן וראשי הקודשכים. וראשי חוד. קודם ברכו, הברכות, נשק את התורה קודם. כן, כן. נשק את התורה. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. ובראשי חודשיכם תחריבו עולה לאדוני, פרים נבקר שניים, ועיל אחד, כבשים בני שנה, 7 תמימים ושלושה עשרוניים, סולת מנחה, גלולה ושמן לפר האחד, ו2 עשרוניים. סולת מנחה, גלולה ושמן לאל האחד, ויסרון יסרון. סולת מנחה, גלולה ושמן לאל לכבש האחד, עולה ריח ניחוח אישה לאדוני, ונזכה חצי יין יהיה לפר, ושלישית ההיא לעיל, וביתהין לכבש יין, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, ושעיר עזים אחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.